בשר מנעודש שירביצני במעגל ודיקים למען שמו. ערב שק שמאל עבדה קדימה צד שמאל ימין. כן, צבא העם שוב נמצא ב... הוא כל הזמן האמת, הסיפור של, של מי מתגייס לצהל, מי לא מתגייס, מי מתגייס ובאלה תנאים, ואיך הוא יתגייס ואיך הוא ישרת. עכשיו גם החרדים רוצים שוב בגץ משלהם, והם רוצים לאגן בחוק את הזכות ללמוד תורה, חוק יסוד, במקום להתגייס. ובהצעת החוק שהחרדים עובדים עליה, וכתוב בה כבר מערס הולדתו של העם היהודי, לימוד התורה היה אבן היסוד. וחוק היסוד מציע להגן בחוק יסוד את החשיבות שרואה המדינה בלימוד תורה, והבהרה הזו נועדה גם לתת מענה לסוגיה, למענה לסוגיה שאותה ביקש בית המשפט להסדיר, שפה שבאמת לא, תשמע, לא הצליחו עם החקיקות של גיוס לחרדים. אנחנו יכולים להודות בזה עכשיו, נכון? נכון? אז מה... תראי, אני מסכים עם הכל חוץ מהעניין שזה צריך להחליף את הצבא. השירות הצבאי במדינת ישראל הוא בעיניי ערך יהודי, דתי, חשוב, עם משמעות עצומה. מי שלא מכיר את זה בעיניי לא מכיר בנס הגדול של שיבת ציון. אחרי שאמרנו את זה ואמרנו להם את זה, בואו נהיה ישרים עם עצמנו. אנחנו רואים מה קוראים רבני הציונות הדתית והפיקוד העליון. תגידו, אם הצבא לא מצליח להסתדר עם הציונות הדתית, אתם באמת חושבים שהוא יצליח להסתדר עם החרדים? על מי אנחנו עובדים? לא, מספיק עם השטויות האלה. מספיק עם השטויות האלה. אני רוצה לשאול אותך שאלה. ברצינות עכשיו, תראי. הסיפור עם הרב של צפת מול הרמטכ"ל. בהנחה שמדינת ישראל מבינה טוב מאוד לקראת מה היא הולכת. עכשיו אני... בואו נהיה מאוד פרגמטיים בעניין הזה. אתם באמת חושבים שאחרי שהלכתם לציונים הדתיים, שהם באים ממשנתו של הרב קוק ועוד כמה מזרחים שעמדו לפניו שם בעניין הזה, וכן חשוב להגיד את זה, אתם באמת מאמינים שאחרי שאתם הולכים לאנשים האלה שחיים בתוך החברה הישראלית היהודית החילונית... ותמיד שירתו בצבא. נכון. ואתם לא מסתדרים איתם. אתם רוצים ללכת לחרדים? אתם מבינים איזה כאוס יהיה פה תוך חודש, הכל מתפרק. העיקר בגלל ניג'סיות כמונו שרוצות להתגייס ולהיות בטנקים עם בנים. תראי, הרסנו להם הכל. הייתה בטנקים קצת. אבל נניח, נניח שהצבא כן ערוך והוא לא ערוך לקלוט את החרדים. ולא רוצה גם לדעתי. הצבא לא רוצה את החרדים. לא רוצה. ברור שהצבא לא רוצה אותם. לא רוצה כי בין היתר הוא יודע במה זה כרוך לקלוט את החרדים. אבל נניח שזה משהו עכשיו שיכול זה, וזה לכאורה אמור להכניס את נתניהו לאיזושהי פינה ולפגוע אלקטורלית בליכוד ובכל החברות בממשלה הזו. אני לא רוצה להגיד, אבל נגיד. אבל כן, זה כל כך כאילו, כל כך אין לזה התכנות. זה כל כך עם לסבתא היו גלגלים. שאני מניחה שיועצים פוליטיים מראש יעשו את העבודה ויסלקו את זה מהשולחן. איתמר, אולי אפשר בכלל לוותר על הקונספט? אנחנו יודעים, יש אוכלוסיות שלמות שהן לא מתגייסות. יש אוכלוסיות שלמות שמתגייסות וצהל לא כל כך צריך אותם. אולי הערך הזה של גיוס חובה ושצהל הוא צבא העם לא עומד במבחן המציאות וצריך לוותר עליו? אני אפתיע אותך, אבל לדעתי גיוס לצהל זה חלק מהמצוות. התורה זה מצווה אותנו גם להילחם, גם להוריש את ארץ ישראל, ודוד המלך היה לו צבא, לאורך כל הדורות היה לנו צבא, ולכן אני קצת לא מבין את הטענה שתורה היא אבן יסוד ובגלל זה אסור להתגייס לצבא. זה בדיוק הפוך, בגלל שהתורה היא אבן יסוד צריך להתגייס לצבא ולהילחם. אבל באמת כמו ששמעון אמר ואמר את זה בצורה הכי ברורה, הצבא לא רוצה את החרדים, ויש בעיה של כרגע שאם חרדים יתגייסו שום דבר לא מוכן שם. אני בעד גיוס, אבל להכשיר את הצבא קודם. זה ניסיון להחזיק את זה.